אהלן חברים, סרטון קצר ומאוד חשוב, תראו אותו כמו סוג של איזושהי הודעה, ואם יש לכם אנשים שזה יכול לעניין אותם, בטוח יש לכם, אם הם מתעסקים במסחר, בהשקעות, בבורסה, זה בטוח יכול לעזור לכמה מהחברים שלכם או מהקרובים לעשות כסף. אנחנו לקראת סוף השנה, ובגדול, כמו שראיתם לפי הכותרת של הסרטון, אני מוכר מניות שלי בהפסד. הסיבה היא לא בגלל שאני לא מאמין בחברות האלה לכמה שנים הקרובות, אני מאמין שכל מניה שאני מחזיק, או לפחות רוב המניות שאני מחזיק, יהיו במחירים טובים יותר אם אנחנו מסתכלים כמה שנים טובות קדימה לעתיד. זאת לא הסיבה שאני מוכר. הסיבה שאני מוכר מניות בהפסד עד לסוף השנה האזרחית שהולכת להסתיים בכמה ימים הקרובים, היא כמובן מסיבות מס. למזלי, בתחילת השנה עד חודש פברואר, אני גם סיפרתי לכם את זה בסרטון הזה, בעצם סיפרתי לכם על כל העסקאות שאני סגרתי לאורך השנה האחרונה, ושוב אני מימשתי רווחים עד לאזור חודש פברואר, ואתם יכולים לראות אותם שוב בסרטון, ועל הרווחים האלה בעצם שילמתי מס, מס שנקרא מס רווחי הון. הוא לוקח כמה הרווחתי, כמה הפסדתי, ומזה משכו לי מהחשבון שלי באקסלנס באופן אוטומטי 25%, שזה כמה אלפי דולרים, זה כסף. וכמובן, השנה התפתחה למצב פחות נעים, אני מניח שאצל 95% מהמשקיעים, אולי חוץ מאלה שימרו 100% על האנרגיה או משהו כזה. בכל מקרה, אני יכול למכור עכשיו את המניות ההפסדיות שלי, והכל במצב קטסטרופלי פחות או יותר, ולמען האמת אני יכול לקנות אותם אחרי כמה דקות שוב במחירים אותם זולים עם הכסף שכאילו עכשיו שווה העסקה. אז בעצם לא השתנה פה שום דבר מבחינת הערך, יהיו לי את אותם כמות מניות בערך לפחות ממש בעוד כמה דקות לאחר העסקה, אבל אני אקבל מגן מס, ואז בעצם את המיסים ששילמתי אני אקבל בפרופורציה לפי ההפסד שלי את הכסף בחזרה. זאת אומרת שאני יכול לקבל תיאורטית את כל המיסים ששילמתי בתחילת השנה, זה לפי החישוב שלי בערך כמה אלפי דולרים, בערך 2,500 דולר, לא יותר מדי, אבל זה גם משהו. יכול להיות שלאנשים שלכם יש את העסקאות בהיקפים הרבה יותר משמעותיים והם לא מכירים את הדבר הזה. אני מבצע את המסחר שלי דרך אקסלנס, הם דואגים להכל בצורה אוטומטית, אם בא לכם להירשם וככה גם לתמוך בערוץ, אז יש לכם לינק למטה בתיאור, וזה משהו שהוא מאוד חשוב וחבל לפספס אותו. כמובן, אל תעשו את זה באופן עיוור. אם אתם משקיעים דרך איזה פלטפורמה מפוקפקת, יכול להיות ששם לא דואגים לכם, אתם צריכים לערב רואי חשבון חיצוני, אז תעשו בדיקה, תרימו צלצול כדי לוודא, כי זה משהו שאני אפילו הרגשתי איתו קצת לא בנוח, למרות שהייתי בטוח שזה משהו שמגיע לי, אבל עכשיו למכור מניות בהפסד זה לא משהו שאני אוהב לעשות. אבל ברגע שהמסחר ייפתח בוול סטריט בעוד שעה, שעה וחצי, שעתיים, אני אעשה את זה. לא משנה אפילו איזה מניות אני אמכור, אני ישר אחרי כמה דקות אקנה אותם שוב בחזרה. כמה שקלים של עמלות, אבל זה יהיה שווה את התוצאה הכוללת. אז התיק שלי בטח לא ישתנה וזהו, אני מניח שזה הכל, תפיצו את זה, כדי שהחברים שלכם לא יפספסו הזדמנות להחזיר את המיסים שהם שילמו, במידה והם מימשו רווחים. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם אחלה המשך יום, להתראות.